היי בנות, אני רוצה להכיר לכם אבקת ניוד שיכולה להחליף בשקט את הניוד של הג'לים ללקוחה שאוהבת את המראה הזה באופן קבוע, לקוחה שאתן עושות לה לק ג'ל וזה לא מחזיק למעמד בגלל ההתנהלות של חיי היום יום. אז זו אבקת אקריל לכל דבר, די דומה להפקה של המייקאפ המתקנת, רק זאת יש לה טיפה יותר גוון. ומה שאני עושה, אני עושה סוג של בייבי בומר ללקוחה, וגם הופכת את הציפורן לקצת מניפתית כי זה מה שהיא ביקשה, ממזגת את הכל ושמה קצת גליטרים, אבל המראה שלה מאוד מאוד עדין, מאוד יפה. הנה אני ממזגת קצת גליטרים וטיפה ככה נגיעה של נצנצים למראה הזה. אתן יכולות לראות את ההבדלים. זה הציפורן שלה עם טבילה, יש כאן שכבה אחת של טבילה של אבקה רגילה וזאת האבקה של הניוד. אני אקח עוד אחד כדי להראות לכם. לאחר מכן מה שאני עושה, אני בונה את זה באקווריום. כמובן שאפשר לבנות גם בלי אקווריום, רק לשים שכבה קצת יותר רבה לבנות איתה, ואני משייפת לאחר מכן, ואז אני שומרת על האחידות של הגוון. ואם אני עושה את זה מהר, אז אני מצליחה לעשות סוג של בייבי בומר, לא בלבן. אני לא יודעת אם אתם ממש יכולות לראות כאן את הגוון של האבקה, עברות בייבי עדין, שאני איתו בעצם מרחיבה לה לטיפה למניפה, אבל זה בעצם ורוד בייבי. לפעמים הגוונים לא משתקפים יפה בצילומים. סליחה, המילה לא יפה היא לא נכונה, לא נכון הם משתקפים. אני לפעמים עושה דברים בסגול ובמצלמה זה נראה בכחול, אני כל כך מרוכזת. אז ככה זה נראה, וזה יוצא פשוט גוון יפהפה. זה הגוון. אתן רואות שאני משחקת ככה עם האבקה כדי לקבל את האטימות, כי מבחינתי זה כאילו אני כרגע מורחת ללק ואני לא יכולה שזה יתחיל להיות לי קצת חסר. אני מרחיבה בעדינות, לא הרבה, כי יש לי עוד לשים את האבקת אקריל ששם אני ארחיב את זה קצת יותר. ממש נגיעות עם המכחול, אתן רואות? ממש טיפה, עם הטופקוט זה יהיה פשוט מושלם. והגעתי לאגודל, שפה קצת אפשר להראות לכם יותר בגדול. מה שכן אני מרגישה עליה, שהיא מתייבשת די מהר, זאת אומרת לא כמו אבקת אקריל שאני עובדת איתה, פה אני צריכה קצת לעבוד יותר מהר. ואיפה שאני רואה שהגוון קצת פחות אטום, אני לוקחת כדורים קטנים ואוטמת, כי אני רוצה שיהיה אטימות. ואני אלך לוורוד בייבי ואני ממזגת את הצבעים כשהם רטובים, אני משתדלת, כדי לקבל את האומרה שמי שעוקבת אחריי פה, אז עשיתי את זה עם בייבי בומר בלבן נצנצים. פה אני מוסיפה את הנצנצים. קו 66 לכיוון כרמלית תל אביב.
עכשיו פחות מטריד אותי שיש חלקים בוורוד הזה, כי אני בעצם מחסה קצת איתו, אז אני לא סתם יתחיל לאבות את הציפורן כדי לקבל, כי אתן רואות אני במלא מחסה. וטיפה גלם כזה, לא הרבה. זהו, ככה בעיקרון זה נראה. אתן רואות, תביא לי את היד השנייה, אתן רואות את ההבדל, ואתם כמובן תראו את זה אחרי טופ קוט ושיופים, שזה נראה מדהים. אז אנחנו נמשיך עם היד השנייה אותו דבר, ואני אחזור אליכם לאחר מכן. אז עכשיו סיימתי ללקוחת הכל, ומה שאני עושה לה על ההפקה של הניוד, אני בונה. בעצם אני שמה את ההפקת אקריל שלי שאני משתמשת בה על זאת, וכמו שאני עושה תמיד אקווריום, אני מתחילה מהסי, שמה את ההפקה ומושכת את החומר למרכז הציפורן, לנקודת התורפה, ואז שמה כדור בקצה החופשי של הציפורן ומושכת אותו שוב לכיוון המרכז, ותוך כדי זה טיפה מרחיבה לה את הציפורניים, כי הלקוחה רוצה מניפה. זה ממש מצער שאתן לא יכולות לראות את הצבע באמת דרך המצלמה, כי זה ניוד, ופשוט הייתם לראות שזה כמו לק ג'ל ממש. יש לכם לקוחה שהיא קצת בעייתית, עובדת עם הידיים, או אתם סתם שמות לה לק ג'ל וזה מתקלף לה בלי שום סיבה, זו דרך נהדרת בשביל לקבל את הגוון הזה, והוא בתוך הבנייה, כך ששום דבר לא זז עד המילוי. אז בשביל שהסרטון לא יהיה ארוך מדי, אני אעשה ככה את היד השנייה ואני אחזור לכם לאחר מכן.